היום, זהו, עם זה! ציפורניים, אני מתה! תביא, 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 אתה לא מתאפקת. יואו, אני מתה! אני מתה! יואו, זה מהמם! בואו, בואו, תראו, בואו! בנות, זה בלי טוקו, תסתכלו, תסתכלו, קלימי, תחזי, תכניסי, תכניסי לאחרונה. דבר גדול, דבר נפלא, אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום. קרה פה אורית, שחקתי עם הציפורן שהייתה מתחת ואני פתחתי את זה. כאילו עשית ככה ופתח? עשיתי ככה ופתחתי. הבנתי. היי בנות, אתן שומעות מה הלקוחה אומרת? יש הרבה מאוד פעמים שהלקוחה משחקת כאן עם הציפורן הטבעית והציפורן הבנויה, ואז מה שקורה הכל נפתח. אז תשימו לב לזה כשלקוחה חוזרת ואומרת לכם שנשברה ציפורן. כי אם משחקים בזה, הרבה לא מודעות לזה. ואם משחקים עם זה, כמובן פותחים, ואפילו אם היא פתחה קצת, במשך הזמן זה ייפתח יותר, וזה פשוט פלקי פה לגמרי. אז מה שאני עושה היום ורוצה להראות לכם, מישהי ביקשה ממני להראות איך אני מורחת לק ג'ל וסוגרת קצה חופשי מבלי ללכלך את האור. מסתבר שיש בנות שמורחות פה לק וכל זה מתלכלך או כל זה מתלכלך. אז טיפ קטן בסרטון קצר, רק כדי להראות לכם איך עושים את זה בצורה נכונה לציפורניים קצרות, כי מן הסתם לציפורן ארוכה זה לא קורה. אז אני אראה לכם בסרטון הזה. אני בינתיים אשייף לאורית, אורית חזרה למילוי, אני אשייף, אני אסיר לה את הלק ג'ל, כמו שאתן רואות, טיק טק בשיוף. אני עובדת עם הראש הגס, כי אין לי כל כך הרבה סבלנות, אני עובדת מהר, אז אני לא עובדת עם הראש הדין או עם הראש הבינוני. טיק טק אני משייפת, אני אעשה לה מעט מניקור, אני אעשה לה מילוי, ואז אנחנו נבחר את אחד הגוונים המטריפים לחורף. הרבה הולך אצלי סגול, אני לא יודעת מה יש לכם, אבל המון אוהבות סגול ורוצות סגול. ומיד לאחר מכן אני אראה לכם את המריחה, איך אני מורחת לציפורן קצרה, כי אני הולכת כמובן לקצר להוריד את האורך שצמח. אז איך בעצם עושים סגירה מבלי ללכלך את האור? אז אני, כמו שאמרתי, זרת תמיד תמיכה. אין לעבוד בלי זרת. היציבות שלכם, גם בשיופים וגם בלק, מאוד מאוד חשובה. אז הטלפון שלך? שנייה בנות, יופי. עכשיו, אני פותחת את, לא לזוזורית, אני פותחת את המכחול כמו מניפה, דוחפת את הלק. מי שעוקבת אחרי יודעת שזה בעצם האחד שלנו. עכשיו אני הולכת לשניים. שניים מתחילה מפה ודוחפת. דוחפת. אני הולכת לשלוש, מכאן, לא מכאן, מכאן, דוחפת, דוחפת, דוחפת ומושכת. ואז היא מקבלת מסגרת נקייה מבלי שאני מלכלכת. עכשיו, זה לגבי משטח של הציפורן פה והאור סביב. השאלה שאני נשאלתי, איך אני סוגרת פה מבלי ללכלך? אתן רואות את המכחול? אנא תעשי זום בבקשה. אין כאן הרבה לק אחרי שמרחתי אותו כאן, אבל גם אם יש, אתן מורידות ואתן עושות סגירה. אני נוהגת להרים את הציפורן ולעשות ככה, ברפרוף, בזהירות. מה שקורה לכן, שאתן ממלאות כאן הרבה מאוד לק, כי אתן רוצות לעשות סגירה. אין צורך כאן באובי, ברגע שתעשו כאן אובי זה גם מתקלף כמו קליפה. מעט, רק לסגור את זה, כי אל תשכחו שיש לנו גם את הטופקוט, ובזה סיימנו. גם אם אני אעשה ככה, אני יכולה לעשות ככה, אבל אני עושה את זה כאן, בקצה של המכחול, בקצה של השיער, ולא את כל השיער. שנייה, אני אדליק לה. רק כאן, בקצה הזה, אז גם עם האצבע של הרפויה, אני עושה ככה ואני סוגרת. אורית תרפית היד, יופי. אז שכבה שנייה, ציפורן שנייה.
מניחה. אין מה לפחד, הלק לא מתייבש, אנחנו עובדות היום עם לק ג'ל. העיקר לעבוד בזהירות ולהראות ללקוחה שאתן סופר מקצועיות. אין מצב שתיגעו אפילו בנקודה באור. אני מניחה את הלק, פותחת את השיער כמו מניפה ודוחפת, דוחפת, דוחפת. התנועה הזאת היא תנועה של שליטה. אני שולטת בלק ולא הוא בי. אני אומרת לו איפה הוא יעצור ולאן הוא לא יגיע. זה מאוד מאוד חשוב, בנות, תסתכלו, תראו את השליטה, ואני מושכת. אני הולכת לשתיים, זה היה אחד. מכאן, דוחפת, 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 ומורידה. ושלוש שלי, מכאן, דוחפת, דוחפת, ומורידה. ומה שנותר לי, זה רק לקבל את הגוון האחיד של הצבע. ועכשיו אנחנו עוברות למטה. מרימה טיפה, ועם הקצה של המכחול עושה סגירה. לא צריך הרבה צבע, תסתכלו, אין כאן צבע. ורק בצורה הזאת אתם תעבדו נקי, ולא תלחלחו את האור של הלקוחה, לא מסביב ולא כאן. אני מאוד מקווה שתרמתי ועזרתי לכן. מקווה שנהניתן ונתראה בסרטון הבא.